פתאום מגניב לעשן סמים, ולמי אכפת מהנזק, מת אסף גולן. פתאום מגניב לעשן סמים קלים בישראל! שלי יחימוביץ' מודה בזה! וגם איתן קבל! וגם נבחרי ציבור מתוודים על חטאם האישי! מצד ההודעות האלו, הודעות מאין, של אישי ציבור, תופס את כל כותרות העיתונים, הוא מוצא כמשהו ששווה להודות בו, כי הוא מציג את המודה כצעיר, וכמעודכן חברתית. הטובה הזו כמובן מלמדת, עד כמה חברי הכנסת שלנו, ואיתם גם כל כלי התקשורת, הפכו לחסרי אחריות מזרית לשלומו של הציבור. וכשאני מדבר על ציבור, אני מדבר על המוני צעירים בפריפריה שחשופים יום יום לסמים מכל הסוגים ושעלולים להתמכר, להתדרדר בקלות להתמכרויות קשות. אפשר גם להזכיר את הציבור הענק המתגורר בשכונות מצוקה או בערים ללא תקווה ועתיד, שאתה קיבל לגיטימציות ציבוריות להטביע את יגונו לא רק במשקאות חריפים, אלא גם במריחואנה, בגרס, וחלילה גם בחשיש. אלא שההמון הגדול הזה, שמושפע בקלות, ושינזק נוראות משלל הפרסומים האחרונים, כלל לא נספר אצל חברי הכנסת המנותקים שלנו, שחיים בבואה. שר האוצר יאיר לפיד עוד התבייש, ובצדק, להודות בעברו העשיר בתחום הסמים. אולם חבריו שלחו להזזל את ההשפעה על הציבור והאחריות על הנעשה בישראל ויצאו מהארון בפומבי אחריהם המבול. אלא שהמבול הזה, שכולל אלפי ישראלים מכורים לסמים קשים, נמצא כבר כאן בדלת הראשית. יעידו על כך חוקרי המשאלה שמסתכלים, מתעסקים, סליחה, יום ולילה בעברות סמים של מכורים שהתחילו בסמים קלים. יעידו על כך רשויות הרווחה והעובדים הסוציאליים שמטפלים במשפחות הרוסות כל יום. יעידו על כך חוקרים, מחנכים ואנשי מקצוע מכל התחומים והדיציפלינות. ובכן, יש לי הודעה לכל חברי הכנסת, כל הצעירים שהתמכרו ויהרסו את חייהם, כל המשפחות שהתפרקו, כל הנזקים החברתיים שיעברו על ישראל, הם בגללכם. כן, שלי יחימוביץ', כן, איתן קבל, כן, כל האחרים ששכחתי לקרוא את השם שלהם, יצרתם כדור שלג מדמם! כדור שלג מדמם שנזקיו למדינת ישראל קשים לצפייה או לחיזוי, ובכל זאת כתבתי את הטור הזה. אלא שלצערי נראה לי שזה לא מזיז לכם בכלל, שהרי את הכותרת המפרגנת בעיתון השגתם. למה חשובים כל מי שימותו בגללה? הרי הם רק מספרים וסטטיסטיקה, לא בני אנוש אמיתיים.